חזרתם אליי, אני כאן היום לבדי, בלי עודד, אבל משתדלת להנים את זמנכם, והיום אנחנו מארחים את אושרי אבוקסיס, הידוע בכינוי הבעל גלגלים. אושרי הוא סמל התמודדות, התמדה והשראה, שמראה לנו איך אפשר להפוך אתגרים להזדמנויות לצמיחה. אז תכף אנחנו נשמע ממנו על המסע שהוא עבר, על החשיבות של ספורט בחיים, על איך הוא מצליח לעורר מוטיבציה בכלל בכל כך הרבה אנשים. בוקר טוב. בוקר טוב לכם. מה נשמע? מה שלומך? כיף להיות פה. כיף שאתה איתנו, הצטערת שעודד לא פה, סורי, מסור לו דש. אז תגיד רגע, קודם כל, איך נפצעת? אז הסיפור שלי בעצם מתחיל בשנת 2013, לאחר השירות הצבאי. רכבתי על אופנוע לראות את ארץ ישראל היפה, החלקה, עפתי 2 מטר באוויר, נחתתי על הראש. כתוצאה מהמעיכה של החוט שדרה, השתתקתי מהחזה ומטה. עברתי שיקום של 0.5 שנה, שיקום מאוד קשה, שבעצם השיקום הזה נועד להפוך אותי לעצמאי, ולא להחזיר אותי ללכת. כי אני, ב0.5 שנה של שיקום, אני מתאמץ ואני משקיע את כל כולי כדי לחזור ללכת, ואני בעצם מבין שלא לזה המטרה, שלא לזה התכנסנו. באתי להפוך להיות עצמאי. קיבלתי את זה מאוד מאוד קשה. שהבנת שבעצם אתה לא תלך. שבעצם זה כמו שמישהו שם לך גושפנקה ואומר לך, אתה לא תחזור ללכת. יואו. אבל המחשבות החיוביות, שזה אחד מהכלים שאני נותן בהרצאה שלי, שלא משנה מה קורה, תודה שזה רק זה. תודה שאני בחיים, קודם כל, זה תודה בורא עולם, זה לא מובן מאליו. נכון. ועברתי שיקום של 0.5 שנה עם התמודדות מאוד קשה, ומחשבות חיוביות. והשתחררתי מהשיקום והפכתי להיות עצמאי בכיסא גלגלים, שזה אומר להתקלח לבד, להתלבש לבד, לנהוג, לבוא לפה עם רכב. מעבר לזה, אני גם היום מבקר הרבה פצועי צה"ל. זהו, בדיוק רציתי להגיד, בטח יש לך הרבה מה להגיד ולתת להם. זה מבחינתי, מ-7 לאוקטובר, אני מסתובב בשיקומים בבתי חולים. אני משותק מהחזה ומטה. וואו. כן, זו פציעה מאוד קשה, זה נקרא T4. כשאני מגיע לחייל שהוא קטוע רגל, אני אומר לו, חבר, זה כלום. קוראים לזה צ'יפס. בקטע שאני עם הפציעה שלי, למדתי בווינגייט מדריך חדר כושר. אני מתאמן בקרוספיט, אני מטפס חבלים, אז למה שאתה לא תצליח? שיש לך עוד, כן, רגל ואתה עומד. וואו. אתמול גם הייתי בתל השומר, היה חייל מגולני שנפצע מאוד קשה, ולפני חודש הוא איבד את אחיו. וחגגו לו יום הולדת, ואני אגיד לך את האמת, הלכתי לשם לחזק ויצאתי עם אנרגיות מטורפות, ורק ללכת לבקר את החיילים הקדושים האלה שנתנו את הכל, בשביל שאנו נהיה כאן. שאני אשב באולפן פה, אני אישית באתי בן דוד בעזה, זיו חן, לפני 8 חודשים, בהיתקלות בסג'איה, ושנהיה ראויים להם. ממש, ממש, ממש. אז איך בעצם עשית את הטרנספורמציה הזאת, הפנימית הזאת, שפתאום אמרת, אוקיי, שנייה, זה מה שהולך להיות עכשיו, איך אני עכשיו עושה את הלימונדה? אני אתן לך דוגמה קטנה. אחרי שהשתחררתי מהשיקום, קודם כל שכרתי דירה לבד, ישר. רוצה להתמודד, רוצה לבשל לבד, רוצה לנקות. זה גם משהו שהשרישו בי, הייתי לוחם במג"ב. מג"בניקים זה עם שחותר כמה שיותר קדימה. אני גר לבד, אני עושה הכל לבד, ואני יושב עם עצמי ואני אומר, רגע, אני אמנם לא עובד, אני בכיסא גלגלים. מה אני יכול לעשות? קודם כל לא לשבת בבית, זה דבר ראשון. לשבת אני יושב, אבל... כן, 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 לא בבית. לא בבית. אז הייתי הולך לארומה, אני יכול אפילו סתם להגיד לך, אין אחד שלא מזמין קפה בארומה. מה השאלה הראשונה ששואלים אותנו? איך קוראים לך? לשבת או לקחת. לשבת או לקחת. אני אומר, היום לעמוד אני רוצה. גם ההומור השחור זה חשוב לקבל את זה. ואני יושב סתם עם טאבלט, משחק אותה עובד, לא באמת עושה שום דבר, ואני יכול להגיד לך שאחרי יום, אחרי 11 שנים, אני עדיין באותו סניף, עם אותו טאבלט, אבל סוגר הרצאות, ובעזרת השם גם הולך להוציא ספר על המסע חיים שעברתי. מדהים. וכן, בעזרת השם ורגע, יש לך ילד? יש לי ילד. בן כמה? הוא בן 5. זה גם סיפור בפני עצמו. אני אלמן מרשלנות רפואית. אשתי גם הייתה בכיסא גלגלים. די. כן. היא זכתה להיות איתו שנה.
היא שנה גידלה אותו, והיא העבירה לי את השרביט. וגם אני אומר לעצמי... רגע, זה קרה לפני התאונה או אחרי התאונה? זה קרה אחרי התאונה. אני התחתנתי עם אישה בכיסא גלגלים אחרי התאונה. וואו. החתונה שלנו הייתה מאוד מתוקשרת. היה אפילו קליפ שאייל גולן נסע עלינו. מי שרוצה לחפש מצדה, נסיך שלי, שיר מהמם, שמספר באמת על החתונה שלנו ועל הספורט שאנחנו עושים. היא גם הייתה אלופת ישראל בטניס שולחן, היא הייתה שחיינית, משותקת גם מהחזה ומטה. ואין זמן ליפול ואין זמן לשאלות. יש ילד שצריך לגדל אותו. הוא היה בן שנה ואתה נשארת איתו לבד. כן. שיו. כמובן שיש הורים מהצד שלה שעוזרים, ההורים שלי עוזרים, אבל אני כיום גר איתו לבד. הכל. ברמה של... הוא גם ילד על הרצף האוטיזם, בתפקוד גבוה. תודה בורא עולם, אני מקבל את הכל ואני עומד בזה. שיו. אני בשוק. טוב, יש לך סיפור מטורף. אני אשמח להזמין אותך להרצאה שלי. אני אשמח לבוא. מתי ההרצאה הבאה? תגיד. אני אפתח לקהל הרחב ואני אפרסם את זה בעמוד הפייסבוק שלי, אושרי אבוקסיס. וואו, תשמע, זה חתיכת סיפור הבאת פה. אתה מרגיש שזה יישמע מוזר, אבל זה שאתה בכיסא גלגלים פתח לך דלתות, שכנראה אולי לא היית מגיע למקומות מסוימים, אם לא היית עובר את מה שעברת. אני אגיד לך משהו. זה אולי קשה לשמוע את זה, אבל אני אומר שהתאונה עשתה לי טוב בחיים. בדיוק, כי זה נשמע מוזר לשמוע. צריך להסתכל קודם כל גם על הטוב. יש לי קעקוע שעשיתי לא מזמן, שעוד סיבה להודות על החיים. כי אנשים קמים בבוקר, קצת מינוס בבנק, נגמר החיים, נגמר הסיפור. אבל חבר'ה, קמנו בבוקר. ממש, על זה צריך להגיד הרבה תודה. מודה אני לפניך. אני רוצה שנראה רגע, יש סרטון שלך, איך אתה מתפקד כאבא. בוא נראה רגע את הסרטון. תשמע... יש לציין שאיבדתי משקפיים של גוצ'י. אבל הכל לטובה. הכל לטובה. תשמע, יש כל כך הרבה הורים שנמצאים בג'ימבורי עם הילדים, והם עסוקים בטלפון וזה, והם יכולים ללכת. תקשיבי. והם לא מסוגלים לעשות מה שהוא עושה במשותף. בדיוק, אז זה מה שרציתי להגיד. עזבי את זה, מי יכול לעשות את הדברים האלה בכלל? כל בן אדם מלא אדמות שאומר קשה על משהו בחיים, צריך לשמוע את ההרצאה הזאת. ואני אבוא להרצאה שלך. ברור. עם הילדים שלי. ומה התגובות ברשתות החברתיות, אגב? האמת שהסרטון הזה, הוא זכה ל-400,000 צפיות. וואו. אפילו מנהל קפצובה התקשר אליי ואמר לי, וואו, ומדהים. אמרתי לו, תשמע, המקום לא נגיש, אבל לא אכפת לי, יש מדרגה, קופצים אותה. באמת יש פה מסר שאני הולך איתו, שזה אין מגבלה שתגביל אותי. לא משנה באיזה תחום. אנחנו בריאים, אנחנו שלמים, קמנו בבוקר, מפה אפשר רק להתקדם ולהמשיך הלאה. אז בוא נגיד ששום מדרגה לא תעצור אותנו. תשמע, זה באמת השראה, ובטח יש לך גם הרבה מה לתת לכל הפצועים החדשים שרואים אותך. אנחנו משתדלים. אני לא רק לבד, יש עוד המון אנשים מאחורי הקלעים שהם בכיסאות גלגלים, שמתלווים איתי, שהם בעצמם הולכים ומחזקים, כי אם אנחנו לא נהיה שם בשבילם, להבדיל, את יודעת, אם את תלכי לבקר פצועים, אין בעיה. ממני, הם כביכול, חס ושלום, לא איזה מידת הגאווה, אבל ממני, אנחנו כמעט עם אותו מגבלה. בוודאי, הם יקבלו ממך הרבה יותר. אפילו אני אגיד לך, אתמול שאלו אותי שאלות אינטימיות. ברור, איך להביא ילדים. נכון. על איך דברים שלא מדברים עליהם. לא מדברים איתם על זה? הם מתביישים בעצמם לדבר עם זה, שמישהו בא עם מגבלה. כשאני הולך לבקר אנשים, אני אפילו לא אומר לו איך קוראים לך, אני ישר פותח את כל החיים שלי כמו שפתחתי פה, והוא אומר לעצמו כנראה שאם הוא יכול, אז למה אני לא יכול? תשמע, אבל צריך הרבה כוח רצון. ובורא עולם. בורא עולם, ממש, איתך יד ביד ונותן לך כוח. אז אתה מתאמן הרבה? אני מתאמן 11 שנים, בין 5 ל-6 אימונים בשבוע. הלוואי עליי.
כמו שאת קמה לעבודה, אני קם לספורט, ואם אנשים שומעים אותי שהם עם מגבלה, ולא רק עם מגבלה, ספורט זה לנפש. ממש. ספורט לא, זה לא קשור למגבלה, זה דבר חשוב לעשות. זה מציל אותנו, במיוחד לאנשים בכיסאות גלגלים, שכל העומס הם רק על הידיים. תחשבו שיש עלייה, אני לא רוצה עזרה. כמו שחס ושלום, אם את תפלי ברחוב, לא, מישהו יבוא יגיד לך, אני ארים אותך, תגידי, לא. אז גם אני לא רוצה. למה? אני אגיד, סבבה. אלא אם כן זה גבר, אני שומרת נגיעה, זה בעיה, אבל בסדר, זה כבר עניין הלכתי. אז אני פשוט רוצה קודם כל להתמודד לבד. אם לא הצלחתי, אני אבקש עזרה. תבקש עזרה. אבל קודם כל אתה לבד. קודם כל אתה לבד. קשה לך לבקש עזרה? מג"בניק, ברור. זה לא קשה לי. קודם כל, אמרתי לך, הייתי מג"בניק. כן, זה מה שאמרתי, מג"בניק, ברור. בוא נגיד שאם אני הולך לקניון, אז זה מדרגות נאות, כן? זה לא מעלית. לאתגר, כמה שיותר לאתגר. וואו. וזה באמת מה שמניע אותי, הדרייב, העשייה היומיומית. מדהים. תשמע, חיזקת את כולנו, זה בטוח. ממש, ממש. מדהים, מדהים, מדהים. טוב, צריך לשמוע את ההרצאה שלך. אושרי אבוקסיס, אבא על גלגלים, חפשו אותו ברשתות, מחכה לשמוע. תודה רבה שבאת אליהם. תודה רבה לכם. תודה, תודה, ותמשיך לעשות את מה שאתה עושה, אתה עושה את זה מדהים. תודה. תודה רבה. ואנחנו עם השעה 11.